אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיעה, ינשא שופט הארץ, אשב גמול על גאים, עד מתי רשעים אדוני, עד מתי רשעים יעלוזו, יביעו ידברו עתק, יתאמרו כל פועל להבן, עמך אדוני ידכאו, ונחלתך יענו, אלמנה וגר יערובו, ויתומים ירצחו, ויאמרו לא יראה, ולא יבין אלוהי יעקב, בינו בוערים בעם, וכסילים, מתי תשכילו, הנוטע אוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יביט, היוסר גויים הלא יוכיח, המלמד אדם דעת, אדוני יודע מחשבות אדם, כי הם ההבל, אשר הגבר אשר תהיה סירנו יא, מתורתך תלמדנו, להשקיט לו ממהרה, עד יקרא לרשע שחת, כי לא יתוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב, כי עד צדק ישוב משפט, ואחריו כל ישרי לב, מי יקום נעים מרעים, מתייצב לי עם פועל לאבן, ולאדוני עזרת לי, כי אמרת שכנע דומה נפשי, אם אמרתי מה תרגלי, חסדך אדוני סעדני, ברוב שרעה פי בקרבי, תנחומך ישע שעון נפשי, היה חוברך כיסא אבות, יוצר עמל עלי חוק, יגודו על נפש צדיק, ודם נקי ירשיעו, ויהיה אדוני לי למשגב, ואלוהי לצור מחסי, וישב עליהם את עונם, ורעתם יצמיתם, יצמיתם אדוני אלוהינו.